טוב, אז שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון הראשון בערוץ שלי. בסרטון של היום אני הולכת לעשות 24 שעות אדום, ובשביל זה אני צריכה להתלבש. אז בואו נבחר בגד. איזה בגד אני רוצה מהמגרש שלי. טוב, אז נראה לי שבחרתי. אני שמתי המבורגר, חולצה אדומה שיש עליה המבורגר. ויאללה, בואו נתחיל. טוב, אז דבר ראשון, אני מורעבת, לא אכלתי ארוחת בוקר. אז בואו נאכל ארוחת בוקר. טוב, אז בואו נראה מה יש לאכול במקרר בצבע אדום. טוב, אז יש לי פה שוקולד תות וברדרד אדום כזה. אז זה נחשב, כי יש בזה אדום, גם העטיפה שלו אדומה. ויש לי פה עוגת תות עם קצפת טעימה, ולשתייה אני נראה לי אקח מיץ תות. אוי. טוב, אז טוב, אז סיימתי לאכול את ארוחת בוקר, ועכשיו אני הולכת לסרט עם חברות שלי. אז ארגנתי לי, אם אני ארצה לנשנש או לאכול משהו, אז יש לי פה כמה תפוחים אדומים, ויאללה, בוא נצא לסרט. טוב, אז אני וחברות שלי הגענו לקולנוע, ונעדכן אתכם. זו דקה מתחיל. טוב, אז סיימנו את הסרט, זה היה סרט מושלם, ונעדכן אתכם. טוב, אז הגיע הזמן לארוחת הצהריים. לארוחת הצהריים אני אוכלת בשר, ואני שותה שוב את המיץ האדום. אוקיי, עכשיו סיימתי. ויאללה, בואו נעבור לדבר הבא שיש לי לעשות היום. טוב, אז עכשיו יש לי שיעור עם המורה הפרטי שלי, אבל הוא לא מגיע, הוא מאחר, אז אני מנסה לברר איפה הוא. שנייה, אני בודקת. הוא מתקשר, כנראה הוא בדלת. אני אענה לו. כן, אני באה לפתוח לך. ביי. פתוח. אוי, הנה אתה אמר. מוכנה לשיעור שלנו? כן, אני אעדכן אתכם שנסיים את השיעור. ביי. טוב, אז סיימנו את השיעור ואני רוצה לשחק קצת בטלוויזיה, אז בואו ניקח איזה דיסק שאני רוצה. טוב, אז בחרתי אותו. נפתח. הנה, בואו נבחר מה בא לנו מתוך הדיסק הזה. מה קרה? רגע, הטלוויזיה לא עובדת לי, אני צריכה להזמין טכנאי. אני אתקשר. השארתי את הטלפון שלי בשולחן למידה. בואו נתקשר. אוקיי, אין בעיה. ביי. הם אומרים שהם יגיעו עוד מעט. עכשיו רק צריך לחכות להם. טוב, אז אני אתקשר אליו לראות איפה הוא. אוקיי, אז הוא אומר שהוא פה, אז בואו נפתח לו את הדלת. שלום. מה הבעיה בטלוויזיה? בוא, אני אסביר לך. אוקיי, אז הבעיה בטלוויזיה שאני מכניסה אליה משחק מחשב, אבל זה לא מכניס לי אותו. תביא לי לראות איזה משחק שמת? אותו. טוב, בוא נראה את הדיסק. הדיסק שלך פשוט מקולקל, צריכה ללכת לחנות ולקנות חדש. אוקיי. הנה. טוב, אז שמעתם אותו. אני צריכה ללכת לקנות לי דיסק חדש. בואו נלך ביחד לחנות ונקנה לנו. טוב, אז הגעתי לחנות, ויאללה, בואו נראה אם יש לו את הדיסק הזה. שלום, יש לך אולי דיסקים? מצטער, נשאר לנו רק אחד אחרון. בגלל החג כולם קונים דברים למשפחות שלהם. אוקיי, אבל איזה דיסק אחד נשאר לך? אותו. את צריכה אותו במקרה? לא, כן, תודה. טוב, אז חזרתי הביתה כדי לבדוק אם הדיסק הזה יעבוד לנו.
יש! זה עבד! עכשיו אני יכולה סוף סוף לשחק במשחק שלי. אני אחזור אליכם יותר מאוחר. טוב, אז נורא מאוחר, אז הורדתי את המנורה מהתקרה כדי שתראו אותי. ועכשיו בעצם הגיע הזמן לארוחת ערב, אז אני כבר חוזרת עם האוכל. טוב, אז חזרתי עם האוכל. יש לי בעצם פסטה עם רוטב עגבניות ואת המשקה האדום שלי, אז בואו נאכל את הפסטה. אומייגאד, הפסטה הייתה כל כך טעימה. טוב, אז סיימתי לאכול, ומחר לגמרי ייגמר אתגר 24 שעות, אוכלת רק אדום. אז אני בעצם אחפש לי פיג'מה אדומה, ואז אני אלך לישון, ואני אתקרא אתכם מחר בבוקר. לילה טוב. טוב, אז כבר בוקר, ולגמרי סופית נגמר לי האתגר, אוכלת 24 שעות רק אדום. האמת שזה היה די קשה, אבל הצלחתי לעמוד במשימה בסופו של דבר. אל תשכחו לתת לייק לסרטון ותירשמו לערוץ, זה מאוד עוזר לי. תגידו לי אם אתם אוהבים את הסרטונים שלי.